שלום לכולם, כאן טלי זוהר, מורה לאהבה ולמציאת זוגיות. בסרטון הקודם דיברתי איתכם על איך לצאת מתקיעות על מנת למצוא זוגיות. על זה שאנשים מדברים איתי המון ואומרים לי שהם ממש מרגישים שיש להם משהו שתקוע. איזושהי תקיעות שמפריעה להם למצוא אהבה, מפריעה להם למצוא את אהבת חייהם. ודיברתי איתכם על 4 תקיעויות עיקריות שמפריעות לנו למצוא אהבה. אם לא ראיתם את הסרטון הקודם, אז אני ממש ממליצה לכם לראות אותו. בקצרה, אני ככה אזכיר שיש 4 תקיעויות עיקריות שמפריעות לנו. תקיעות ראשונה זה בעצם אנשים שאומרים שמרגישים שנמאס להם, ואין להם כוח כבר להתעסק בזה ולמצוא אהבה, והם ויתרו. התקיעות השנייה זה אנשים שהם בלחץ, והם כל הזמן יוצאים לדייטים, כל הזמן מכריחים את עצמם להתאהב, והם תקועים בתוך המקום הזה כי הם רק נכשלים בקשרים שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם בגלל הלחץ שלהם. התקיעות השלישית זה אנשים שמאוהבים או מפנטזים על איזשהו קשר עם מישהו שלא רוצה אותם, או שזה לא מסתדר איתו, ושם מרגישים תקועים. והתקיעות הרביעית היא אנשים שעושים המון המון עבודה פנימית, אבל לא מאפשרים לעצמם לשחרר ולהגיע לזירת הזוגיות ולהתנסות במערכת יחסים חדשה. אלה התקיעויות העיקריות שדיברתי עליהן. והטיפ הראשון שנתתי, הדבר הראשון שביקשתי מכם לעשות, זה לבדוק איפה אתם, באיזה אחת מהתקיעויות אתם מזהים את עצמכם, וזה כבר עושה את מרבית העבודה. הדבר השני שהייתי רוצה לעשות אחרי שזיהיתם, זה באמת לראות מה אפשר לעשות עם זה. אז אני אעבור אחד אחד על כל התקיעויות האלה ומה אפשר לעשות. אז אותם אנשים שמרגישים שנמצאים בתקיעות הראשונה, ומרגישים שנמאס להם, שאין להם כוח, שהם לא רוצים להתעסק בזה יותר. הם ויתרו, הם עסוקים מדי, זה לא מתאים להם עכשיו, הם עייפים ואין להם כוח וחשב והמון תרוצים. אותם אנשים, הייתי מבקשת מכם להתבונן בתוככם אם זאת באמת הבחירה שלכם. האם באמת ויתרתם? האם באמת אתם מוכנים לוותר, באמת לוותר, על האופציה לחיות בתוך זוגיות? על האופציה להיות מאוהבים, לקום בכל בוקר עם בן זוג מדהים, בת זוג מדהימה לידכם, להתרגש כל פעם מחדש, להרגיש את האהבה ואת האושר שיש לנו בין מישהו שאנחנו סומכים עליו, שאנחנו אוהבים אותו, שאנחנו בטוחים איתו בקשר. האם באמת אתם מוכנים לוותר על זה? ותשימו לב עם כל התירוצים שאין לכם זמן ואין לכם כוח ואין לכם חשק, האם הם אולי רק תירוצים? והאם אולי כשיגיע אותו בן אדם מדהים, יהיה לכם את כל האפשרות שבעולם לפנות את הזמן ולצאת לחופש, חופש מעצמכם, מהלחץ, מהמתח, ולפנות מקום בתוככם למישהו חדש. והייתי מבקש ממכם לעשות בחירה אמיצה, כי המקום שאומר שנמאס לי זה פחד. הוא נובע מתוך פחד שאולי זה לא יקרה אף פעם, ופחד שאולי אני לא מתאימה לזה. לשחרר את הפחד. אני מבקש מכם לשחרר אותו, להרפות, לקחת נשימה עמוקה ולקפוץ למים מחדש. להיכנס לתוך הלב ולהגיד מתוך הלב, עכשיו אני רוצה, עכשיו אני מוכנה, עכשיו אני עושה צעד למען הזוגיות שלי ומרפא. מרפא מהתקיעות הזאת. פשוט לעצום עיניים ולהרפות. ועוד פעם לעצום עיניים, לקחת נשימה ולהרפות. ולהגיד לעצמכם שעכשיו זה הזמן הנכון ביותר והמתאים ביותר עבורכם למצוא אהבה. ולגבי אלה שבלחץ ובמתח, אלה שיוצאים כל הזמן לדייטים וכל הזמן עסוקים במה חדש באתר היכרויות שלהם, אלה שמתלהבים כל פעם בטירוף שהם יוצאים לדייט ומרגישים שמישהו מתאהב בהם, שמישהו רוצה, שמקבלים איזשהו מסר סמוי או לא סמוי, שהנה אולי זה זה. לכן, ממכם, אני מבקשת להירגע. להירגע. להיכנס פנימה גם לתוך הלב, ולהגיד לעצמכם שהכל בסדר, שאין לחץ, שהזוגיות תגיע אליכם בדיוק בזמן הנכון, ובדיוק ברגע הנכון שמתאים לכם למצוא אהבה. להגיד לעצמכם שאם זה הבן אדם שיצאתם איתו לדייט עכשיו, הוא הבן אדם הנכון, אז זה פשוט יהיה זה. לא צריך לרוץ, לא צריך להתלהב, צריך לקחת את הדברים באיזי, לאט, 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 לבנות את הקשר, לתת לו צ'אנס, לא לחנוק את הבן אדם השני, לא לקפוץ עליו,
לתת לו צ'אנס ולגרום לדברים לקרות אם הם צריכים לקרות. ואם לא צריכים לקרות, אז אוקיי, אז זה לא זה. אז זה לא הבן אדם הזה. אז יהיה הבן אדם הבא. בלי לחץ. הדבר שיעזור לכם לשחרר את הלחץ, שוב פעם, זה להיכנס ללב. להיכנס ללב, לנשום, ולהגיד לעצמכם שהזוגיות הנפלאה והמתאימה ביותר עבורכם תגיע בדיוק ברגע שתהיו מוכנים עליה. בדיוק בזמן הנכון וברגע הנכון. לאנשים שנמצאים בתקיעות מספר 3, אלה שמאוהבים במישהו אחר, ויש להם איזושהי פנטזיה שאולי זה יקרה, ושלא מאפשרים לאף אחד אחר להיכנס. בכל פעם שאתם מרגישים שאתם חושבים עליו, או שהאנרגיה שלכם נמצאת איתו, או שאתם כאילו תקועים בלהיות שם, במחשבות איתו, בכמיהה אליו, בפנטזיות, בדמיון, פשוט להרפות. להרגיש כאילו, לדמיין כאילו אתם מוחקים את המחשבה, מוחקים את הכמיהה, משחררים, מרפים מהמחשבות עליו, מהרצון להיות איתו, מהכמיהה הזאת. ברגע שאתם תשחררו, אתם תאפשרו ללב שלכם להיפתח בחזרה ולאפשרויות חדשות לבני זוג חדשים, לאנשים אחרים, תאפשרו להתקרב אליכם. להתקרב אליכם ולמלא את חייכם באהבה שהיא חדשה ושהיא טובה. לאלה שנמצאים בתקיעות מספר 4, אנשים שכל הזמן עושים עבודה פנימית נהדרת, שעשו המון שינויים, שהשקיעו בעצמם, שצמחו, אבל עכשיו לא נותנים לעצמם לעשות קפיצה. לא מאפשרים לעצמם לעשות קפיצה לעבר התנסות בזוגיות. לכם הייתי מציעה לעשות צעדים קטנים. כל מיני צעדים קטנים כמעט בלתי מורגשים על מנת לקדם אתכם לזוגיות. תחליטו עם עצמכם על כמה צעדים קטנים שאתם עושים השבוע. שאתם עושים היום, צעדים קטנים שיאפשרו לכם למצוא זוגיות. זה יכול להיות להיכנס בפייסבוק לאיזושהי קבוצה של פנויים פנויות. זה יכול להיות להגיד למישהו, מכר, חבר, חברה, מישהו במשפחה, שאתם עכשיו מוכנים, ואתם רוצים שיכירו לכם, ואתם רוצים לחשוף את עצמכם לאהבה חדשה. תאפשרו לעצמכם להתבונן, להסתכל מי בסביבה שלכם מתאים. מתאים לכם להיות באיזשהו קשר, לנסות, להתחיל משהו חדש. תאפשרו לעצמכם לצאת עם אותו גבר או עם אותה אישה שכבר הרבה זמן נמצאים בתמונה ולא אפשרתם לעצמכם לעשות את הצעד ולצאת אפילו לדייט. תחליטו שאתם יוצאים לדייט אחד השבוע. משהו קטן, לאיזושהי היכרות, לאיזושהי פגישה, אפילו חברית, אפילו משהו בינו לבינה, משהו קטן. תאפשרו לעצמכם לעשות צעדים קטנים, צעדים שלא ילחיצו את המערכת שלכם, צעדים קטנים לעבר הזוגיות. תיכנסו לאיזושהי אותה היכרויות. תרשמו איזשהו פרופיל שמתאר את עצמכם ומה אתם רוצים בקשר. תעשו כל מיני דברים קטנטנים על מנת שיקדמו את הזוגיות שלכם לשלב הבא. הדברים הקטנים האלה, מה שהם יעשו, הם פשוט יפרקו את התקיעות. הם יפרקו את התקיעות, וברגע שהתקיעות הזאת תתפרק, אתם תראו את עצמכם כבר מחליקים לעבר זוגיות חדשה וטובה, מבלי הרבה מאמץ. הרי עשיתם המון עבודה פנימית. כשאנחנו עושים הרבה עבודה פנימית, הכל קורה קל, פשוט. הרי עבודה פנימית זה הדבר שמקדם אותנו לזוגיות. אבל כשאנחנו תקועים שם ולא מאפשרים לדברים לקרות, אנחנו יכולים להיות שם המון המון זמן. אני מקווה שלקחתם משהו מבין הדברים שאמרתי, וכבר עכשיו תעשו שינוי ותאפשרו לתקיעות הזאת להיפתח ולעצמכם להכיר מישהו חדש, מישהי חדשה, ולהתאהב, להתאהב בשיא העוצמה ובשיא הרגש, ולייצב את זה לזוגיות טובה, זוגיות מאושרת. זהו להפעם. אני מאוד נהניתי להיות איתכם ולצלם לכם את הסרטון הזה. לכל מי שעדיין לא קיבל את הקורס החינמי שלנו, קורס למציאת זוגיות ופנויים פנויות, יכול להיכנס ללינק שרשום פה למטה, לרשום בתוך הלינק הזה את השם ואת האימייל שלכם, והקורס החינמי, החלק הראשון שלו, כבר יהיה בדרך אליכם במייל. אז תודה רבה שצפיתם בי, ושיהיה לכם יום מהמם. ביי בינתיים. ביי.